למה זה קשה? ככה זה. ברגל זה לא קשה. כל הכבוד לצה"ל. חזק מדי. תודיע לי שמוטי מתחיל. זה לא מוטי. מצולם? מצולם, הרגת בן אדם. הרגת את הדיר. חכי. למה זרקת עליי קלט שלנו? לא, אין לי מקום לדרוך. לא קרה לי כלום. כולם בסדר? רגע! לא! הלאה, אלוף. רגע, חכה, בוא נעזור. תזיזו אותו. עוד לא. מה קרה? אפשר כבוד? הראש שלי שבאת אתה צילמת את זה? בכל השמש נדרה עוד, אני לא בטוח כמה דייקתי. בואו, יאללה, 3 בחורים נעזור את האופנוע. נעלה את כל העלייה. רגע, את בוערת כאן. למעיין זה למטה? לא, המעיין זה פה. ותשמרו על עצמכם, בחייאת. משתדלים. מגונים. מה? מגונים, מסתכלים כמה שאפשר. תראה, כמעט הוא נפל לבן אדם. בסדר, הבחור ממוגן, תראי, יצא חדש, מהניילונים. יותר טוב, אתה אומר. שדרוג. נו, יש לכם הורים, תמיד תזכרו את זה. אנחנו הורים בעצמנו, יש לי 4 ילדים. נו, אז תשמרו על עצמכם. לי יש כלב, אני דואג לו בבית. לא, עשית טוב. בוא נתחיל רגע. רגע, רגע, הקדמי לפה. לאן? קדימה? לפה, כן. אבל אני לא יודע אם אני בניח או לא. אתה בניח. הלאה, אלוף. יאללה, הבא בתור. רגע. עוד. הבא בתור. רגע, עוד לא הבא בתור. מה עוד לא? מרשלים פה לעזוב. למה עולים אבל מפה? מפה אתה... רגע! מרשלים להתמקם. רגע! עם המצלמה פה. אדיר, אל תעמוד ליד העמוד. בסיכון מתמיד. שנייה. תעלה קודם! זה פעם שנייה, הוא גם, ראית מה קרה לי איתו? ואתה תעמוד שמה. אתה אם לא הייתי זז תעמוד היית כאן. עולה עליי ככה, פלאק. כמה הצליחו? כולם הצליחו. כל מי שניסה הצליח. רגע! גם יגיעו. הטרנסלפ לא היה עולה. זה ריח של קלט שרוף. לא. אני באתי על המדרגה. שעליתי. פעם ראשונה ניסיתי כאילו בנתיב שאמור להיות הקל. אלי, אתה רוצה? לא. אלי בכלל לא רואה את זה. כן, אלי עולה את זה ככה בנונשלנטיות. אלי עולה את זה עם הקדמי למעלה כל הדרך. מה, נקטעת? פה בסוף. הוא לא מגיע לכאן. תעלו קצת ליתר ביטחון יותר למעלה. הכל יכול לקרות.
אנשים עוד יאמינו שזה קל באינטרנט. יש עוד מישהו למטה? חצי לחיצה זה פוקוס? לחיצה מגן? יש לך זום כמובן? יש עוד? עוד אחד. יש עוד אחד. אחי, אני לא ידעתי שאתה עולה. פתאום אני רואה אותך באמצע העלייה. אמרתי לך תודה. זה 20 שקל לצופה. אמרתי לך, לא משנה, יש לך את זה פה. טוב, מה עם הדיארביג? עכשיו עליהם. איפה הקסדה שלי למטה? לא תלך על זה קל. וואלה, עובד אותנו, זיב לא עליה. תראה, שני אנשים בחרו מסלול לא טוב. זה דניאל ואמיר. שמע, זה שרצית לתפוס לנו את הקבל.